יש לי הרגשה שמשהו טוב עומד לקרות בבתים, בחצרות, יש צבעים, קווים, צורות, יש אוויר חדש לנשום, גם בלב שלי פתאום נפתחים החדרים, וכמעט מיליון שירים מחכים שם מושחזים, בלי קרבות או פגזים, מונחים בארגזים, רק לצאת להשתחרר, והילד בישאר כבר חוזר שוב לתמונה, אחרי 20 שנה שעמד לו מפוחד בשקט בפינה. יש לי הרגשה שמשהו טוב עומד לקרות, ינפץ את הקירות, שהפחד יתעלש, תותחים ודים של אש, ושמיים של צבעים יקראו את הגבהים, וכולם יוכלו לראות משהו טוב עומד לקרות. יש לי הרגשה שמשהו טוב עומד לקרות, אנשים שורות שורות יפתחו אז מגרות, לרוקן את הבפנים והקצב לפנים יתופף על השגרה, להשאיר לנו ברירה בגינות עמוסות, יתמלאו להם כוסות ואורות במרפסות. יש לי הרגשה שמשהו טוב עומד לקרות, ינפץ את הקירות, שהפחד יתעלש, תותחים כבדים של אש, ושמיים של צבעים יקראו את הגבהים, וכולם יוכלו לראות משהו טוב עומד לקרות. משהו טוב עומד לקרות. וכל מה שרק כמעט יתעגל להיות שלם, יחייך ויצטלם ברחוב המכוסה, משהו טוב עומד לקרות, אז תפסו לכם כיסא. יש לי הרגשה שמשהו טוב עומד לקרות, ינפץ את הקירות, שהפחד יתעלש, תותחים כבדים של אש, ושמיים של צבעים יקראו את הגבהים, וכולם יוכלו לראות משהו טוב עומד לקרות. יש לי הרגשה שמשהו טוב עומד לקרות, ינפץ את הקירות, שהפחד יתעלש, תותחים כבדים של אש, ושמיים של צבעים יקראו את הגבהים, וכולם יוכלו לראות משהו טוב עומד לקרות. שמשהו טוב עומד לקרות, ינפץ את הקירות, שהפחד יתעלש, תותחים כבדים של אש, ושמיים של צבעים יקראו את הגבהים, וכולם יוכלו לראות משהו טוב עומד לקרות. יש לי הרגשה שמשהו טוב עומד לקרות, ינפץ את הקירות, שהפחד יתעלש, תותחים כבדים של אש, ושמיים של צבעים יקראו את הגבהים, וכולם יוכלו לראות משהו טוב עומד לקרות.
מייעל סוג מהשמיים, וגם מסביר את הלבבות שבעיניים. לקבל זוג מאושר, מה עוד לאחר נשאר? רק דבר די קצר, רצינו עוד לומר. תמיד כך תחייכו, תאהבו ותשמחו, תסתכלו על מה שטוב, בדיוק כמו הטוב ותעריכו. ועוד איחול אולי טיפה אינטרסנטי, שביתכם יהיה פתוח וסימפטי, לחברים, לחברות, למשפחה, שכולם תמיד יבואו בשמחה. בית חם וגם נעים, פתרון מהשכנים ומשפחה מעין הרע, טובה ונפלא. תמיד כך תחייכו, תאהבו ותשמחו, תסתכלו על מה שטוב, בדיוק כמו הדוב ותעריכו. יש לי הרגשה שמשהו טוב עומד לקרות, בבתים, בחצרות, יש צבעים, קווים, צורות, יש אוויר חדש לנשום, גם בלב שלי פתאום נפתחים החדרים, וכמעט מיליון שירים מחכים שם, מושחזים, בלי קרבות או פגזים, מונחים בארגזים, רק לצאת להשתחרר, והילד בישאר כבר חוזר שוב לתמונה, אחרי 20 שנה שעמד לו מפוחד בשקט בפינה. יש לי הרגשה שמשהו טוב עומד לקרות, ינפץ את הקירות, שהפחד יתעלש, תותחים ודים של אש, ושמיים של צבעים יקלו את הגבהים, וכולם יוכלו לראות משהו טוב עומד לקרות. יש לי הרגשה שמשהו טוב עומד לקרות, אנשים שורות שורות יפתחו אז מגירות, לרוקד